חמישה סבלים, ארבעה קילו יעלומים, שני פריירים. סיפור פשוט, לא? אתה יודע אנגלית? Yes. No. What's your name? Fuck you. אלא מה, מפקד המבצע בחו עסוק קצת בדברים אחרים. יופי. הרסת לנו הכל. אחי באז'ה מתחתן. מזל טוב. תודה רבה, אתה מוזמן ביחד עם אשתך. תודה. בבקשה. אבל לא עם מרגו, אהבתו, אלא עם הבת שלה. אני בתולה. יאללה. אותרי רוצה לחזור לאשתו אחרי שהרביץ לה וגורש מן הבית. הבת הקטנה, מריטה, רוצה להרחיב את המשפחה. אבא, תכיר, זה סמי. מה נשמע, סמי? בסדר, אדוני. ועל כל החבורה, בשקט בשקט, מאחורי הקלעים, נצח אבי המשפחה, גיאורגי. אבו שם. לך, בזונה, לך! סרטו של דובר קוסאשווילי, במאי חתונה מאוחרת, על ערכים, אומץ, ואהבה. מתנה משמיים.